וי-פיי, נכון? פשוט חייבת לסיים איזה עניין עם הבנק. מה זה, אין לך יוני? יוני, מה זה, אפליקציה חדשה? טכנולוגיה השתלטה על החיים. הלו, אפליקציה? יוני זה בן אדם. יוני זה הבנקאי שלי במזרח התפחות לייב. לייב! אני מתקשרת אליו, שולחת אס-אמס, מייל, אין, הוא עושה בשבילי הכל. תותח! אין, אני במקומו כבר הייתי נשבר מזמן. מוכרים לכם טכנולוגיה במקום שירות? במזרח התפחות לייב טענו משילוב ייחודי בין טכנולוגיה לבנקה אישי. בן אדם, כל כך חדשני. עדיין לא עברתם? התקשרו כוכבית 8860.